בסדר. מה? הכל בסדר. הסתפר? המפקדת. כן. שמתי לב. נו. יפה לך. מה העניינים, זהבי? כיף חיים פה, אני רואה. חברה שלכם הזאת, תמרה, יש לה חבר קצין אנגלי. לא סיפרה לכם את זה? תרגמת מצ'כית. מה זה אבא? בסדר, קרה. תעוף מכאן. עוף מכאן, אפרים. Again, I'll explain. It means you're the fairest in the land. היא שווה את זה? מי? חברה שלכם. הזונה. יש לי משהו לתת לך. מה? מתנה. יש כזה למעט חיילים. למה את נותנת לי את זה? כי זה יכול לעזור לך לשמור על עצמך. אני רוצה שתחזור. אני מאוהב בה. סיס! את יודעת מה? בסדר. אם זה מקל עלייך, תאשימי אותי בזה שלאבא רומן. פשוט לא רציתי שזה יהיה סתם. אז חיכיתי. וחיכיתי. וזה לא קרה. לא התאהבתי. כאילו היו כל מיני, אבל... אף פעם לא... ופתאום נהייתי בת 28. זה אחד הסודות יותר שמורים. תקשיב רגע, זה שאתה מסתובב פה איזה יומיים, זה לא אומר שאתה יודע משהו עליי או על המשפחה שלי. מה אתה אומר, שיש לי ציפיות גבוהות? אני דווקא אוהב שיש לך ציפיות גבוהות. תגיד, יכול להיות שאתה אומר את כל זה כדי להשכיב אותי?